היי, אמרו לי להגיע לפה. היי. היי, אני גיל. היי, גיל. אתה שומע? פשוט, אני יודעת שזה קצת לא נעים כי רק הגעת עכשיו והכל, אבל התורנויות שלנו בבסיס הן מתחלקות לפי חודשים. ואיכשהו יצא שהחודש זה התורנות של הפקידת רס"ר. פקיד. זהו, כן, פקיד. אז קצת בסה. בסדר, לא נורא, אז אני תורן. מה אני אמור לעשות? ממש בקטנה, לא כזה בגדיל. כל מה שאתה צריך לעשות זה רק לנקות כלים, לשטוף רצפה גם פה במועדון וגם במגורים של החיילים. ולגרוף את העלים, לצבוע את כל המתקנים מבחוץ, ובכללי פשוט לתקתק את הרחבה. ברצינות. אתה יודע איך זה כאן. אנחנו מקפידים על המראה החיצוני. וולקאם. אז עכשיו שסיימתי, אפשר להודות שלא הייתי צריך לנקות שום רחבה ושסתם נכנסתם בי? ראית מה זה? גם חתיך וגם חכם. וואו. שב, ילד. רוצה באפלה? טעים. תודה. מה אתה עושה? כלום, אני... הטלפון לא מפסיק לצלצל ואתה יושב פה ואוכל באפלות. אני מצטער, היה לי... בלבלתי. ועכשיו יש לך שבת. לא נורא,